לא פעם אנחנו מדווחים על ישראלים שנתקעים בחול במהלך טרק ועל מחלצים שמגיעים אליהם, אבל לילדה הזאת שנתקעה בסוף השבוע בערי הנפורה חיכתה הפתעה, מחלצת בת 8 שהגיעה לחלץ אותה ביחד עם המורה שלה. אנחנו עם שתיהן, שלום לרבקי ליפשיץ, שליחת חב"ד בקטמנדו נפאל, שלום. שלום, מה טוב. מה פתאום דווקא את יצאת לחלץ את המטיילת? ההון שלי תמיד חילצו, וגם אני תמיד רציתי, ואז יום אחד אבא שלי אמר לי שאפשר, אז אני הלכתי עם מורה שלי לחל, לחלץ, ואז לקחנו מונית לשדה תעופה, ומשם לקחנו מסוק, בהתחלה קצת פחדתי, אבל אז היה נוף יפה וסבבה, ואז הלכנו לחלץ עם מישהי מהנפורנה, בכפר שקוראים לו צ'אמה, שעלה לה וירוס, ולקחנו את המסוק. בשדה תעופה חיכרנו אמבולנס, שהוא הביא אותנו למרכז הרפואי, ששם חיכינו עד שתקבל את כל הדברים שהיא צריכה. אז בואי, שתפי לנו קצת את החוויה, מה היה כשפגשת אותה? כשנחלנו בהר, אז ראיתי המון המון אנשים שהולכים, ואז דברתי איתה גם בקזה רפואי. רבקי, אני מבין שיש לך שם מאוד מיוחד. את יכולה לספר לנו עליו קצת? שלחה בן בומבי, שהיא הייתה חברה מאוד טובה של אמא שלי, ויום אחד מחבלים נכנסו לבית חב"ד שלה, והיא ובעלה נרצחו, והבן שלה חי. רבקי, יש לך טיפים לישראלים שבאים לעשות טרקים בקטמנדו? את לוקחת מכשיר לווייני, כי אין אפשרות סלולרית שם, ולשמור על עצמם, ואם מרגישים משהו, אז לחזור אחורה ולא להמשיך, וטוב כדי ליהנות. יפה, רבקי ליפשיץ, שליחת חב"ד ומחלצת מדופלמת, תודה רבה לך. תודה רבה. בבקשה.